מה אתם עושים פה? שומרים על הסדר. בשביל מה? גם כך לא קורה כאן כלום. אז כנראה שאנחנו עושים עבודה טובה, נכון? עכשיו עוף מפה! אז אתה מתכוון לבוא שוב? מה, לבלט? מלא בנים רוקדים בלט. קוקסינלים. לאו דווקא. מי למשל? מה עם הברישניקוב הזה, למשל? מי? הוא לא קוקסינל. בכל אופן, אני לא יודע בשביל מה את באה. את על הפנים. לא נכון. בכל מקרה, אין לי ממש ברירה, אתה יודע. דבי, כמה צריך לחכות לך? איך את סובלת אותה? ואם היית יורדת על אמא שלך? אמא שלי מתה. אז ביי. כאן המקומות, בבקשה. בנות, קדימה ו-5, 6, 7, 8, קפיצה. מצד לצד, להתמתח. קרואסון טרייסי אתקינסון. דבי, את מאחרת. לשטוף את החלון ו-5, 6, 7, 8. היי. היי. נעליים? אין לי. עכשיו יש לך שתי קבוצות. אני לא יכול לנעול את זה, אני רק כמו ילדה. היית צריך לחשוב על זה קודם. כסף. מה? כסף. ושוב, 6, 7, 8. גנפה. ידיים, סוזן פארקס. מה עם שבוע שעבר? הצלבות. אתה מצטרף או לא? דבי, תספרי בשם אלוהים. נו, בילי אליוט. אוקיי, בנות. קדימה, לנער את הסתינים ו... לתלות על החבל. מה אני אמור לעשות? קודם כל רד מהכיסא. הרגע שילמתי לך כסף. ובחזרה, יופי. אני לא יודע מה לעשות. זה מה שהן עושות. וצועדים קדימה לעבר סוציאליזם. שמי, אין לי מושג מה לעשות. ידיים, שירון פרסי. בר רצפה. איזה בר? בר רצפה. וגר בצוב ונחת כשאתם סוגרים פה יום אז אשתכם מותחת לכל מי שבא כמו את לא פרסן, כמו את לא פרסן כמו את לא פרסן כולנו יד אחת, גוף אחד איש לא יפרק אותנו כמו את לא פרסן, כמו את לא פרסן כמו את לא פרסן כולנו יד אחת, גוף אחד איש לא יפרק אותנו בנות למרכז קדימה, קדימה, קדימה עכשיו השיעור שכולכן חיכיתן לו, פירואטים. יש! שאלוהים יעזור לי. כולן להתמקד בנקודה על הקיר, על הקיר הזה, סוזן פארקס. להתמקד בנקודה, לא להוריד ממנה לרגע את המבט. יופי, עכשיו סובבו את הגוף, בלי להזיז עיניים מהנקודה, כך שהראש שלכן מסתובב אחרון וחוזר ראשון. הייתי ברורה? כן, ברורה. יופי למרכז. כן, תודה ברני. וקדימה, 1, 2, 3, בילי, 5, 6, 7, 8, 9, שחרר אותה, ברני, שחרר, שחרר. כן, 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 משחרר, משחרר, גברת וילקנסון. אין עתיד, אין עתיד פה לאף אחת, ולך עוד פחות מכולם, בילי אליוט. אוקיי, שכחו מזה, לפינות, נעשה קצת שנה. ו-5, 6, 7, 8, go, go. או, הרבה יותר טוב, סוזן פארקס. מקבלת מני כוכב השבוע. זה ייגמר באסון, טרייסי אתקינסון. נו, ניז'ינסקי, בואי נה כבר. אוקיי, זהו להיום. אם תוכלו בבקשה לשמור את הדחנים זה כאן פרטי הילדים וכסף
אני חייב להחליף איתך מילה. מה העניין? הבן שלך, בילי, הוא כבר חודש לא בא לאגרוף. מה זאת אומרת? אם זה בעיה של כסף, תגידי, אני מוכן לחכות. מה זאת אומרת, לא מגיע לאגרוף? אתה רוצה להגיד לי שלא קיבלת את ה-50 פני? מה הוא עושה עם הכסף? סתם. אמרת לך לא לחפש צרות, בוא נסתלק מכאן. ראית את זה או לא? בוא נסתלק מכאן, טוני! אוקיי, בנות, בואו ננסה לפחות כאן לשמור על השקט. נסו להתרכז, נעשה קצת סוברסו. ו-5, 6, 7, 8. כתפיים למטה, רגליים בפוינט. יופי ידיים, שרון. שתי ידיים, סוזן פארקס. רגליים בחמישית. פסה. תודה רבה, טרייסי. פליה בחמישית. J'étais 1 2 3 4 5 6 7. אתה גרוע בזה? לא נכון. יופי רגליים, דינה. ידיים, דבי. פדשה. דינה, את נראית כמו תמנון בהתקף אפילפסיה. את גרועה בזה. אוף, בסדר? אוקיי, אטיטיוד פרומנד, מוכנות? מה השעה? לא, עיניים בקיר. תרים את הביסקוויט. יופי, שרון, הרבה יותר טוב, כל הכבוד. ידיים למעלה, בילי. תוסיק בפנים, דבי! שאלוהים יעזור לך. לכיוון ההפוך, סוזן פארקס. אוקיי, בנות, בואו נראה אתכן עכשיו פיות מקסימות שלי. מסתובבות כמו על מכסה של תיבת נגינה. עוד. עוד, אתן יכולות. מרפק, כף היד, בטן. סנטר. בבקשה, אם אפשר לנסות. אוקיי, סלסלות פרחים, גבירותיי, קדימה, קדימה. כן, תודה, ברני. 5, 6, 7, 8. Yeah.